אני רוצה לדבר על העניין הזה של לחיות מעל הטבע. אני במשך החיים, עד שהכרתי את רבי חיים כהן החלבן, חייתי בטבע. עד שפתאום הבנתי, הגעתי האמת שגם לפניו ראיתי דברים על טבעיים. מה זה על טבעיים? דברים שלא נמצאים בשגרה. או דברים ש... כי הכל אמרנו בסופו של דבר הוא נס. הכל הוא נס, אבל פתאום אתה רואה שיש מישהו שיודע, למשל, אתן לכם דוגמה מה זה רבי חיים, אז יהיה לכם מושג, כשחי עם מישהו כזה. נכנס אליו בן אדם, נגיד היה לו משרד כזה קטן במחלבה, ונכנס אליו בן אדם, אז הוא עושה לו ככה, אומר לו, לפני שהוא נכנס, לפני שהוא רוצה לשאול לדבר, הוא רוצה לדבר איתך. אומר לו, תראה, האמא של אשתך במצב לא טוב, תעשו תפילות, אבל אין לה הרבה סיכויים. שחרר אותו, הוא בכלל לא דיבר. הוא בכלל לא אמר לו מה הבעיה. אתם יודעים כמה כאלה יש? אתם יודעים כמה פעמים בתוך תפילה הוא תופס מישהו אחרי התפילה ואומר לו, תשמע, לא יכולתי להתפלל כי אני יודע על מה חשבת, אתה חשבת על ההוא ועל ההוא ועל ההוא. אתה הפרעת לי בתפילה. זאת אומרת, אז אתה מבין בעצם שיש אנשים שיש להם יכולות לראות את העולם אחרת. הוא גם אומר לך מה יהיה מחר בצורה מדויקת, כשהוא רוצה להביא לך. לך תלך מחר ככה וככה בשעה כזאת וכזאת, ככה יהיה וככה בדיוק היה. הוא מנע מאנשים להתחתן, הוא לקח אנשים עם מחלה, באו לו עם דף של כל, בן אדם מלא גידולים, אין לו, יש לו שבועיים לחיות, ככה רופאים. בא לרבי חיים בוכה, אמר לו, אל תדאג, אתה תחיה. תן לי את היד שלך, לוקח טוש, עושה ככה, ככה, ואז עושה ככה. הוא אומר לו, אתה עכשיו התרפאת, לך תחזור הביתה. הוא אומר, מה? שמעת מה אמרתי לך? תחזור הביתה. טוב, הוא חזר הביתה, הולך עוד פעם לעשות צילומים. פתאום נעלם לו הכל. האנשים האלה חיים, אפשר לדבר איתם. נעלם לו, פתאום הרופאים לא מבינים איך נעלם לו. אתה מבין שבן אדם יכול לשנות את הטבע בפה שלו? זה היה רבי חיים כהן. אתם לא מבינים בכלל שיש מעל הטבע, כי אתם לא מחפשים את מעל הטבע.